האונייה הנושאת לראשונה גולי ציון במספר גדול הגיעה לחופינו עוד בליל יום החמישי. כמה חיכינו לה. הטיל הקדוש ברוך הוא שערה חזקה בים. ראינו את התנדנדות האונייה בין גלים זדוניים במרחקי האופק. על סיפונה עמדו מאות האנשים מעוני הדרך הארוכה, אחוזי געגועים למולדת. אני מבקש לקחת אתכם 101 שנה לאחור, לסוף נובמבר 1919. מנמל אודסה שבדרום אוקראינה יוצאת ספינת מסע רעועה, עליה מצטופפים יותר מ-600 נוסעים, פליטי מלחמה ופרעות, גולים השבים לארצם וחלוצים חדורי אידיאולוגיה. המספר הגדול של נוסעיה והמספר הרב של אלה מביניהם שנכנסו לפנתיאון אישי הרוח והמעשה של היישוב ושל מדינת ישראל סללו את דרכה של הרוסלן לספרי ההיסטוריה. רוב נוסעי הרוסלן היו פליטי מלחמות ופרעות שהתחוללו ברוסיה בכלל ובאוקראינה בפרט בעקבות מלחמת העולם הראשונה. היקף הפרעות והאכזריות שלהם עלו על כל מה שידע העם היהודי עד אז. כ100,000 יהודים נרצחו, כפרים הושמדו וקהילות נמחו מעל פני האדמה במה שנודע לימים כשואה הקטנה. עדות נדירה לאירועי הדמים האלו היא מגילת הטבח, מסמך מפורט שחיבר אליעזר דוד רוזנטל, שהיה סופר ועיתונאי, שעבר מעיירה לעיירה ותיעד בכתב ידו את מה ששמע מהניצולים, וערך רשימות של היישובים שהושמדו ושל הנרצחים בהם. ממשלת הוד מלכותו מביטה בעין יפה על ייסוד בית לאומי לעם ישראל בארץ ישראל. הצהרת בלפור וכיבוש הארץ על ידי הבריטים יצרו חלון הזדמנות להחזיר באופן חוקי את תושבי ארץ ישראל שנמלטו ממנה או שגורשו כנתיני אויב על ידי השלטון העות'מאני. לצורך זה הארגונים הציונים ממהרים להקים ועד מיוחד, את ועד פליטי ארץ ישראל להחזרתם הביתה. באודסה אליה נקבצו רבים מכל רחבי רוסיה, רוכזו הכנות להפלגה. וכך, מעט לפני שהמנדט הבריטי החדש הטיל מגבלות חדשות על העלייה לארץ, קיבלה רוסלן אישור נדיר ורשמי הן מצד השלטון הבריטי והן מצד השלטון הרוסי לצאת לדרכה. אבל יש כאן בעיה. האישור הרשמי ניתן לתושבי ארץ ישראל החוזרים הביתה. ואומנם 600 נוסעי הרוסלן נחשבו לחוזרים, אבל למעשה רק כ-150 היו חוזרים אמיתיים וכל השאר התחזו לכאלה. כדי לפתור את הבעיה הזאת, החלה מתארגנת תעשייה שלמה של זיופים, זיופי סרטיפיקטים, תעודות לידה מפלסטינה, הכל כדי להוכיח שכל הנושאים הם בעצם תושבים חוזרים. לקראת סוף נובמבר 1919 יצא רוסלן שקיבלה אישור נדיר לדרך שערכה כ3 שבועות. הרכב האנושי עליה היה מאוד מגוון. פעילים ציונים, רופאים, אומנים וארכיטקטים, סופרים ומשוררים, תלמידי ישיבות, סוחרים וחלוצים. אבל התנאים על האונייה היו קשים. מחסור במזון, צפיפות רבה, תנאים סניטריים ירודים, מחלות התפרצו, מיטות כמעט שלא היו, כולם הצטופפו על הסיפון ובבטן האונייה, לצד ספרייתו הענפה של פרופסור קלוזנר, ולצד אוסף האומנות הנרחב של אספן האומנות והפעיל הציוני יעקב פרמן. למרות הצפיפות הרבה, היה ברור לנושא הרוסלן שעל תרבות ואומנות אי אפשר לוותר. מזכיר ועד הנושאים נחום חטא,
אז סטודנט צעיר ופעיל ציוני ולימים עורך דין, חבר כנסת ונשיא מכבי עולמי, דאג לצורכי הנושאים בהפלגה שהתארכה בשל רב החובל שעצר בנמלי יוון כדי למכור שקי תבואה. כדי לעודד את רוחם של הנוסעים שחשו את עצמם כאסירים באונייה גדושה בשקי חיטה אבל שלנוסעי אין מה לאכול, חיבר העיתונאי והסטיריקן חיים כצנלסון עיתון של עותק אחד בכתב ידו, ולא הוא קרא תיבת נוח, עיתון המוקדש לענייני אסירים אשר באוניית הרוסלן. הכיוון של העיתון. העיתון ישחה עם הזרם ונגד הזרם, למעלה ולמטה מן הזרם. הכל כפי רצונו של רב החובל. כצנלסון לא היה כותב היחידי על האונייה. הנוסעת המפורסמת ביותר, רחל בלובשטיין, היא רחל המשוררת, שבה לארץ על הרוסלן. אמה הייתה גם רחל כהן קגן, לימים נשיאת ויצו ופעילה למען שוויון זכויות לנשים. הן הכירו באודסה והידידות ביניהן העמיקה בזמן המסע. כהן קגן סיפרה לרחל על רגשותיה ורגשות רבים מהנושאים האחרים, שבניגוד לרחל, זו הייתה להם הפגישה הראשונה עם הארץ. בזמן ההפלגה כתבה רחל עדיין ברוסית שיר המוקדש לאונייה רוסלן, ואותו נתנה לידידתה רחל קגן. בכל ילל מבשר הצופר, צאי לדרור, כי משבי נפדת, וליבי ממקומו ניתר. אך המר לי גורלי קש, ועוקצו נשלף ונתקע בליבי הרוטט, הרוגש. בין הדרור לליבי המר שוב חוצץ החיץ. נדם כל קריאת הצופר. למרות התנאים הקשים, נרקמו קשרי רוח בין הנוסעים על האונייה. אספן האומנות יעקב פרמן פוגש על הרוסלן את האומנים פנחס ליטבינובסקי, יצחק פרנקל ויוסף קונסטנטינובסקי. ביחד הם יקימו לאחר הגעת הרוסלן לארץ את קולקטיב התומר, אשר ביקש לקדם את האומנות המודרניסטית בארץ. המודרניזם היה בעיני האומנים שזה מקרוב הגיעו לארץ סמל לניתוק מן העבר, מן הגלות ומן האומנות המיושנת בנוסח בצלאל. ביחד היו שותפים לשלוש תערוכות האומנים המודרניים בין השנים 1926-1928 בתיאטרון האוהל, תערוכות אשר כוננו את ההגמוניה של תל אביב בעולם האומנות בארץ. הייתה זו גם הפעם הראשונה שציור מופשט, חיבור ללא עצמים של יצחק פרנקל, הוצג בארץ ישראל שנים לפני שהמופשט תפס את מקומו המרכזי. ליטבינובסקי פוגש על האונייה את ברוך הגדתי, שנחשב לרקדן הבימתי הראשון בארץ ישראל ופורץ הדרך. הוא מושפע מדמותו הבומיאנית ומהאבנגרד שבריקודיו, ובשנים הבאות ירבה לציירו. חודש אחרי חזרתו לארץ, רוקד ברוך הגדתי בתל אביב את ריקודו אקסטזה תימנית, ופנחס ליטבינובסקי מצייר את ציורו אקסטזה תימנית. בציורו הוא משלש את דמותו של הגדתי הרקדן, שרקד תמיד כיחיד, כסולו, ומעולם לא כקבוצה, והופך אותו לקבוצת מחוללים תימנים, ומדגיש בכך את הזרימה והתנועה של הריקוד. קסם המזרח ריתק את האומנים המודרניסטים. דמויות הערבים ודמויות התימנים היהודים סימלו עבורם את שורשיהם התנכיים. מוטיב המזרח והריקוד משתלבים בציורו של פנחס ליטבינובסקי הסופים. גלימותיהן הכחולות של שלושת הדרווישים המחוללים על רקע המסגד משתלבות בכחול העז של השמיים ומרמזות על כוחו המיסטי של הצבע הזה בתרבות המזרח. כשכף ידו האחת מכוונת למעלה כלפי השמיים וכף ידו האחרת כלפי מטה, כלפי האדמה, הופך גופו של המחולל המסתחרר במעגליות
לציר המחבר בין השמיים לארץ. אגדתי שעל דמות בולטת בחיי התרבות בארץ, ישתף פעולה גם עם אריה נבון, מחלוצי המאירים שהגיע מרוסלן בעודו נער. ביחד הם יוצרים ב-1931 את סרטון ההנפשה העברי הראשון. נבון מצייר את הציורים ואגדתי ואחיו מצלמים אותה. הסרט האלם מתאר עלילות של עולה צעיר מתימן המחפש אהבה ופרנסה ברחובות תל אביב. ב-1935 מביים ברוך אגדתי את סרטו זאתי הארץ, סרט הקולנוע העלילתי הראשון הדובר עברית. חזקו חברים, וכי ראשון לציון. הסרט מתאר 50 שנות התיישבות חקלאית ועירונית בארץ המתחדשת. לצד התקווה וההתלהבות, אגדתי לא נרתע להציג גם את הסבל, הקשיים, ורגעי המשבר בדרך להגשמת החלום הציוני. את הכל אנו מכירים על איזה מזבח לא ידוע, וכל זה לשם איזה דבר הנקרא עתיד. אתה טועה, משה, טעות גדולה. לא רק לשם העתיד אנו סובלים, אלא לשם ההווה. בתל אביב שהפכה בעשור שלאחר הגעת הרוסלן משכונה קטנה לצד יפו לעיר, פעלו גם שני אדריכלים יוצאי הספינה, יהודה מגידוביץ' וזאב רכטר, שיתביעו את חותמם על אופייה חזותי של העיר, כל אחד בסגנונו. כ-500 בניינים תכננו בנה יהודה מגידוביץ', המהנדס העיר הראשון של תל אביב, רובם בסגנון האקלקטי קישוטי שאפיין את בתי החלומות בתל אביב הקטנה, תוך שילוב מוטיבים בין מזרח למערב. את ביתה של המשוררת אסתר רב תכנן זאב רכטר כשתי קוביות שהונחו זו על זו. זה היה אחד הבתים המודרניים הראשונים של תל אביב. בית אנגל שרכטר תכנן הוא נציגה המובהק של התנועה המודרנית באדריכלות ומהבניינים החשובים בסגנון הבינלאומי. זה הבניין הראשון בתל אביב שנבנה למודים בהשפעתם של 5 עקרונות התכנון של האדריכל לקורבוזיה. הבניין מורם ממפלס הקרקע וקומת העמודים שמתחתיו יוצרת הצללה והגנה מפני השמש. כזו המאפשרת זרימת אוויר והמשכיות מהרחוב אל תוך החצר הפנימית. מבנה אחד בתל אביב קושר בין שני אדריכלים. ב-1925 נשלמת בנייתו של בית הכנסת הגדול ברחוב אלנבי. מגידוביץ' תכנן אותו באשרת בתי כנסת עתיקים בירושלים, אבל תוך כדי הבנייה שונו פתחים אוריינטליים ולבשו צורה אחידה וסימטרית. ב-1938 תכנן רכטר את המתחם המקיף את המבנה, כיכר וסביבה שורת מבנים מעל ארקדת קשתות. בית מאני היה המבנה היחיד שנבנה לבסוף. בעוד העיר העברית הראשונה משנה את פניה, מתפתח גם היישוב החקלאי. על הרוסלן, שנודעה כאונייה חלוצית ביותר, היו גם 6 המייסדים של קבוצת דילב, לימים קיבוץ קריית ענבים, שהיה בית הקמתו ב-1920, היישוב היהודי הראשון שהוקם בשטח הררי. כך נראים חברי הקבוצה על רקע בניין האבן הראשון שנבנה, הוא הרפת. הפרות והעופות זכו לבנייני אבן, אך האנשים שקיבלו חינוך חלוצי, הם יודעים לחכות. איזה טעם לחלוציות בלי סבל? נחזור לספינה, המגיעה אחרי לילה סוער לאחר תלאות וטלטלות לנמל יפו. עקב הסערה, את רוב הנוסעים הורידו ספנים רק למחרת. רבים מאוד הגיעו לקבל את פניה, וסישקי נעם, ושמחה גדולה שררה בתל אביב הקטנה. מנחם שנקין, שעמד אז בראש לשכת העלייה ביפו, ביקש בפגישתו עם הנוסעים שלא ירגישו את עצמם במצב של מאגרים, הנודדים סתם ממקום למקום, אלא כעולים לארץ אבות, וכך, באמצעות גיוס השפה למטרות אידיאולוגיות,
הפכו המאגרים לעולים בעלי תחושת שליחות. במקום השימוש במונח הגירה, רווח מאז המונח עלייה במחשבה הציונית. סיפורה של הרוסלן המשיך לטפח את אופיו המיתולוגי גם בפגישות מחזור שנערכו מדי עשור, והוא מהדהד גם ברומן אלף לבבות של דן צלקה, המתרחש בחלקו הראשון על סיפון הרוסלן. הוא מתאר את הקו שחצתה הרוסלן בין העבר הקודר לעתיד מלא התקווה, וכך הוא כותב, וגם בין ים השיש לים התיכון נמתח קו, ומן העבר האחר בהק בכחול הים התיכון, אולי אפרפר קצת, אבל בכל זאת כחול.